נעבור לסיפור של פרשת מותו של סמיאל ג'על. שני דברים אני רוצה לברר איתך. קודם כל, אני מבין שאותם שוטרי תחנת רהט עצמם, שוטרים בדואים, תושבי רהט, אני מבין שהצמדתם להם כמשטרה סל הבטחה בעקבות איומים שהם מקבלים. אני מבין שפרטיהם ותמונותיהם נחשפו ברשתות החברתיות, והם עוברים פשוט מסכת של איומים בעיר עצמה. כן, זה פשוט בלתי נתפס. בעקבות האירועים ברהט, רונן, יש לנו 7 שוטרים מאוימים. זה 10% ממצבת כוח האדם הפעיל של התחנה. 10% זה בלתי נתפס וגם בלתי נסבל. אני חושב שמפקד המחוז דרום, ניצב יורם הלוי, התייחס בסוף השבוע בפומבית למצב. והוא התריע והזהיר את כל מי שחושב או מתכנן לקחת את החוק לידיים ולפגוע בשוטרים. הוא יתקל בתגובה מאוד מאוד קשה וכואבת. צריך לזכור, רונן, שהשוטרים האלה היו בפעילות ומשימה חשובה ביותר של טיפול בנגע הסמים ברהט. השוטרים האלה שעכשיו מוצאים את עצמם מותקפים על ידי מסיתים וקיצוניים, מסכנים את החיים שלהם יום-יום, שעה-שעה, בשביל תושבי העיר רהט בראש ובראשונה. הם לא פעם מוצאים את עצמם מותקפים באבנים, ברזלים ואמצעי לחימה. אני אומר לך, רק לפני מספר חודשים, קצין הושפז במצב קשה, שלאחר שקיבל אבן בראש, לאחר שבא לטפל באירוע של אלימות במשפחה. זה לא יכול להימשך. תגיד לי עוד נקודה אחרונה, תכלס כבר אמרת את זה כאן, אני רוצה לוודא את זה, ועסקנו בזה כבר הבוקר בשיחה עם עורך דינו של השוטר שחשוד באותו ירי לא חוקי. אותה פשיטה לתחנת סמים באותו בית ספר ברהט שנגמרה כך במותו של סמיאל ג'על. היעדים המרכזיים של אותה פשיטה היו סמיאל ג'על בעצמו ואביו חאלד? אני לא אכנס ליעדים מרכזיים או לא מרכזיים, אני אגיד באופן שאמרנו את זה גם בעבר, שאמרנו בעבר שהאביו, ובוא נגיד החשוד, הבן אדם עצמו שנהרג מהירי, סמי, היה מעורב בעסקת הסמים, זה על פי החומרים, על פי העדויות, ועל פי עדות של האבא, אגב, שטען שבא להוציא אותו מידי השוטרים. כלומר, הטענות הראשונות ששמענו מעדי ראייה ואנשים שבקרובי משפחתו, שמדובר על אדם שהוא בלתי מעורב לחלוטין, עובר אורח כמעט, או אדם סתם שכן שגר בסביבה, פשוט לא נכונות. זה לא עולה בקנה אחד עם חומר החקירה ועם העדויות. אנחנו, רונן, דבר אחד חשוב ברשותך, זה חשוב מאוד, אנחנו נגן על השוטרים, נלווה אותם ובני המשפחות שלהם, נסייע להם בכל הכלים העומדים ברשותנו, זה החובה שלנו, הם נשלחו למשימה על ידי משטרת ישראל, וכל עוד לא נקבע כי הם פעלו בניגוד לחוק, הם ראויים למלוא התמיכה, הליווי וההגנה. אני גם מבקש מההנהגה המתונה, השפויה והמשפיעה שם, שתוקיע ותגנה בפומבי את ההתלהמות והלאום על השוטרים שמגינים עליהם. זה חובתם. סגן ניצב דורון בן עמו, דובר מחוז דרום של המשטרה. תודה רבה לך היום.